באמת לפעמים יש את השאלה שנשים עם עור בוגר, את יודעת, כאילו באיפור רגיל למשל, אומרים אל תשימו הרבה פודרה כי זה ייכנס לתוך הקמטוטים וזה והכל. איזה טיפ את יכולה לתת לנשים, עור בוגר, עור יבש, את יודעת, יש כאלה שהעור שלהם גם מאוד מאוד רגיש, שהן בעצם רוצות להתחיל להשתמש עם מנהרז. מה שהייתי אומרת זה קודם כל לאותה אישה, כשאת בוחרת את טובת העור שלך ואת רוצה להתחיל להשתמש במינרז, אבל את חוששת, אולי האיפור הזה כביכול שהוא אבקתי לא יכול להתאים לך, כי יש לך עור בוגר, יבש, רגיש, אקנטי, לא משנה, חושבת שזה קשה וזה מסובך וזה מסורבל. אז קודם כל אני אברך אותה, קודם כל אני אברך אותה כי זה המהלך הכי חכם שהיא יכולה לעשות לטובת העור שלה, וברגע שהיא תבין את הטריק איך לעשות את זה נכון, פעם אחת היא תבין את זה, זהו, אין דרך חזרה. כל פעם שהיא תנסה לחזור אחורה למשהו אחר, זה ירגיש לה לא מספיק טוב. אני מפחדת להגיד דברים קצת יותר מזה, אבל זה פשוט ירגיש לא נכון לאור. אמ, אז כן, אז אני אתן טיפ של לא לוותר על ניקיון, לא של ניקיון העור ועם סבון משובח, ולא על ניקיון של המברשות. אוקיי? בטח אם העור שלך סובל מאיזושהי תופעה. בוא נגיד את האמת, לכל אחת מאיתנו יש משהו שאנחנו לא שלמות איתו בעור שלנו, אז כולנו. אל תוותרי על הזנה משובחת, בסדר? זה חשוב מאין כמותו. אל תוותרי על הגנה טבעית ואיכותית, יומיומית, גם כשאנחנו בעונת הסתיו חורף. אז בעזרת המייקאפים שלנו, הפיגמנט, הליפ פאודר, כל אלה נותנים לנו את ההגנה הכי טובה על העור. תבחרי מעט מאוד פריטים, אוקיי? לא להגזים, מעט אצלנו זה המון, זה הכל, זה המון. אפשר ליצור עם מעט מאוד פריטים עולם ומלואו. אז קחי מעט ותתמקדי בזה. תני לעור שלך זמן להתרגל. תני לו ליהנות. לוקח זמן כדי לעבור תהליך ושינוי, תהני מהדרך, תהני מהתוצאות, תהני מאיך שאת נראית ומרגישה. תתמכרי לניחוחות של דברים טבעיים. אנחנו שכחנו מה זה ריח של דבר טבעי. את תבואי למסע, תכירי, תרגישי את הריח הטבעי הזה. תתאהבי במראה האמיתי שלך, בסדר? תשמרי על הבריאות של העור שלך. איפה שאפשר, יש מקומות שאנחנו לא חוסכים, פה בואי נחסוך בכימיקלים, תעשי פשרות רק במקומות שאין ברירה, שם תעשי את הפשרות שלך, אבל באיפור שלך את כבר לא צריכה לעשות פשרות. ואני אגיד לה שאנחנו, כולנו, כל הקהילה שלנו, תמיד לרשותה צריכה עזרה, ליווי, סיוע, הדרכה, לא יודעת, התאמה, לא יודעת, כמה דברים ככה כדי לסדר את זה קצת יותר טוב, אז אנחנו תמיד כאן כדי לעזור אחת לשנייה, כולנו נשים, כולנו מבינות את הצורך הזה, וכן, וזה ככה מבחינתי לסיום.